איך לסנכרן בין אודיו, סאונד, לוידאו בעריכה. הרבה אנשים מסתבכים עם זה, מפחדים מזה, ולא תמיד מבינים למה בכלל צריך את זה, אם אפשר להקליט ישירות למיקרופון שמחובר על המצלמה, והכל קורה. בואו נראה. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיו טוקס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם לייצר תוכן איכותי לרשת. בערוץ תמצאו סקירות מוצרים, הדרכות וטיפים מעולם האודיו והוידאו. אז אם אתם בעניין, הרשמו לערוץ עכשיו על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב, ואפילו פעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון. לאחרונה העליתי סרטון שמדגים סוגי מיקרופונים שונים בחיבור USB למחשב, הוספתי לינק כאן למעלה אם תרצו לצפות בו. חלק מהתגובות שקיבלתי על הסרטון הן האם אפשר לחבר את המיקרופונים ישירות למצלמה, ולמה בכלל צריך להקליט למחשב או למכשיר הקלטה ולהסתבך עם התאמת קבצי האודיו והוידאו בעריכה. היום אני רוצה להראות לכם למה זה חשוב, ואיך תוכלו להתאים ולסנכרן את האודיו לוידאו בשלב העריכה, לא משנה עם איזה תוכנה אתם עורכים, פרמייר, פיינל קאט או כל תוכנה אחרת, בקלות ובפשטות. ובסוף אני אראה לכם פתרון מדהים שיודע לקחת את כל הטקים שלכם ממצלמות שונות, כולל קבצי האודיו שהקלטתם, ולסנכרן אותם יחד תוך שניות בלחיצת כפתור. אז יישארו איתנו עד הסוף, זה כדאי. אז למה לא להקליט ישירות למצלמה? נכון שלהקליט סאונד למכשיר חיצוני ידרוש מכם עוד כמה דקות של עבודה, לעומת הקלטה של המיקרופון ישירות למצלמה, אבל הסאונד בווידאו שלכם ישתדרג משמעותית כשתוכלו לבחור איזה מיקרופון הכי מתאים לסיטואציה ולהציב אותו במרחק האידיאלי ממקור הסאונד מבלי להיות מוגבל למיקום המצלמה, אפשרויות החיבור שלה ואיכות קדם המגבר שלה, הפרי-אמפ, שמשפיע לא מעט על איכות ההקלטה. כי הסאונד, חברים, לא פחות חשוב מהתמונה. ודרך אגב, אם אתם לא סגורים על איזה מיקרופון הכי מתאים לכם, הוספתי לינק לסרטון שיעזור לכם להחליט כאן למעלה. השתכנעתם? אז יאללה. האופציה הראשונה לסנכרן אודיו לוידאו היא ידנית. כדי להקל על התהליך, אני ממליץ למחוק כף בתחילת הצילום, כדי שנוכל לזהות בקלות את הסאונד שלה בווייפורם שבתוכנת העריכה. כמו הקלאפר המפורסם מהפקות הוידאו שבטח יצא לכם לראות. מה שנקרא סלייט אגב, באנגלית. אז פשוט נלחץ רקורד בכל המצלמות ומכשירי הקלטת האודיו שלנו, נרים את שני החברס האלה והופ! ואגב, בעזרת התמונה של מחיית הכף, נוכל לסנכרן בין זוויות הצילום השונות גם ללא הסאונד. למרות שגם אם שכחנו למחוא כף, לא סוף העולם, בהחלט אפשר להסתדר. זה אמנם לא נושא הסרטון, אבל שימו לב שעוצמת הקלטת האודיו שלכם תהיה בסביבות ה-75% בחיווי העוצמה של כל הקלטה. נפתח את הפרמייר, נגרור קובץ וידאו, אחר מכן קובץ אודיו, ואנחנו יכולים לשמוע... היום נדבר על הדבר הזה. שהאודיו לא בסינק, אנחנו שומעים את זה כאילו כפול. שהוא לדעתי הסליידר הממונה הטוב ביותר שניתן למצוא במחיר הזה. אוקיי, בואו נרחיב טיפה את הטיימליין, כדי שנוכל לראות ברזולוציה גבוהה יותר. כמו שאתם רואים, יש לנו את הפיקים האלה של הווייפורם. אם אני אסמן, אני אשים כאן למשל את הקורסור, אני רואה שהאודיו מקדים ביחס לאודיו שהוקלט למצלמה. אז מה שאני אעשה, אני אלך כאן ואסמן show audio time units כדי שאני אוכל להזיז ברגישות גבוהה יותר את קובץ האודיו שלי ואני לא אהיה נעול לפריימים ואני פשוט אזיז אותו שיתאים לקובץ שהוקלט למצלמה כמו שאתם יכולים לשמוע היום נדבר לדבר הזה פיקס ה-iFooted Shark Nano Slide האופציה השנייה היא אוטומטית בפרמייר למשל נוכל לבחור את קובץ האודיו והוידאו שנרצה לסנכרן נלחץ מכה שימני בעכבר נלך לאופציה Synchronize נסמן בעיגול את האודיו ונלחץ אוקיי. בפיינל קאט נעבור תהליך דומה, נבחר את הקבצים שאנחנו רוצים לסנכרן, מכה שימני, Synchronize Clips, נסמן Use Audio for Synchronization, וזהו, נוכל לראות ולשמוע שהכל קורה. היום נדבר לדבר הזה, ה-iFooted Shark Nano Slide. פונקציית הסינכרון האוטומטית של התוכנה עושה עבודה מצוינת ברוב המקרים, אבל לפעמים היא מפספסת בקטנה. במיוחד כשהווייפורם לא ברור וחד כמחיית כף למשל. לכן אני ממליץ לבדוק ואם צריך לדייק את הסינכרון ידני. האופציה הבאה מתאימה בעיקר להפקות וידאו של כמה מצלמות שמצלמות בו זמנית, פלוס כמה מקורות אודיו שאנחנו צריכים לסנכרן יחד בעריכה. אבל שנייה לפני שנמשיך, אם הגעתם עד לכאן, תעשו לייק לסרטון, זה ממש חשוב לנו. הפתרון הטוב ביותר שאני מכיר הוא תוכנה שנקראת Pluralize של חברת Red Giant. התוכנה המדהימה הזאת מאפשרת לנו לגרור את כל הקבצים שאנחנו רוצים לסנכרן, אודיו ווידאו, בבת אחת לטיימליין, לוחצים Synchronize, ותוך שניות הכל קורה. ואם זה לא מספיק, נוכל לייצא את הקבצים המסונכרנים בלחיצת כפתור לקובץ שנוכל לפתוח בתוכנות פופולריות כמו פרמייר ודווינצ'י רזולב, ואם מדובר בפיינל קאט, נוכל גם לפתוח פרויקט עם הקבצים מסונכרנים ישירות לתוכנה. לפיינל קאט כמובן, שזה מדהים. אני יכול להעיד שהתוכנה הזאת חסכה לי שעות, שעות של עבודה בפרויקטים מורכבים עם ריבוי מצלמות ומקורות אודיו. החיסרון היחיד שאני מכיר של הפלורלייז הוא המחיר. מחיר התוכנה הוא $300, אבל הבנתי שמקסון רכשו לאחרונה את Red Giant, ועכשיו אפשר גם להשתמש בתוכנה
בתשלום חודשי. וכרגיל השארתי את כל הלינקים לכל התוכנות והציוד שהשתמשתי בסרטון. חלק מהלינקים הם אפיליאט, כך שאם רכשתם משהו דרך הלינק, תמכתם בעשייה שלנו מבלי שזה עלה לכם שקל נוסף. חברים, אני יודע שיש לכם שאלות. הסרטון הזה קצר מלהכיל את כל הפתרונות לכל הסיטואציות. בשביל זה יש לנו את התגובות, הקומנטס, כאן למטה. דברו איתי, אני איתכם. ספרו לי על האתגרים הספציפיים שאתם מתמודדים איתם כשאתם מצלמים. הרשמו לערוץ אפילו פעמון, ואני מבטיח לענות ולנסות לפחות לעזור. סני דארי עם אודיוטוקס, תודה שהקשבתם לי.